עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל, יא סלח, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן עם שלח, בארץ ציון כדבר אדוני. אך יא רב יא רב, אך יא וויל יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל. אך יא רב יא רב, אך יא וויל יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. איך עזבנו שמה את הבית, את הכל שמנו במזוודה, איך דיברו אלינו שמן זית, אם תרצו אז אין זו אגדה. באנו כמו ביציאת מצרים, הילדים המזוודה אשתי, מן הבוקר עד הצהריים עברנו גם את יב הדידיתי. אך יא רב יא רב, יא ולי יא ולי, איפה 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. לקחו אותי באונייה, לקחו אותי, לקחו אותי לך, נתנו מיטה ופתיליה, צמיחה קרועה וגם שולחן. לקחו אותי חבובתי, נתנו לי בית שכולו מפח. לקחו אותי, לקחו אותי, מתי גם אני אקח? אך יא רב יא רב, אך יא וויל יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל. ראינו פעם משיח, איך שמענו את כל השופר, איך אמרנו אלוהים משגיח, לא יהיה חסר פה שום דבר. במקום המשיח אני באתי, ועכשיו אין מי שיעזור, אין משיח רק סלח שבתי, את הגב נותן כמו חמור. אך יא רב יא רב, שולה לוי נולדה בשנת 1952 כשולמית זוהר. להורים זוהר ואלי זוהר. ולשש אחים, רחל, יחיאל, מזל, שולה, יפה ודמי. בגיל ארבע עלתה ארצה למושב סגב, כיום מסגב. שם גדלה והתחנכה עד גיל 11. לאחר מכן עברה המשפחה להתגורר בעיר אקו.
שם המשיכה את לימודיה שולה בחורה צנועה וענבה. ואהובה, בקלות רבה, רכשה לה חברות רבות שמלוות אותה עד היום. בגיל 19 עבדה כמנהלת מוסד הוד בנהריה. ילדים פגועי מוח, במוסד היו כ-120 חניכים. שם התגלו מעלותיה הרבים של האישה הזאת, שולה. היא תמכה במשפחות של הילדים. כאשת קשר בין הילד להורים, גילתה אמפתיה והתחשבות בקושי של ההורים. שולה אהבה לטייל בארץ ובעולם, דבר שמלווה אותה עד היום. מציעה קבוצות ודואגת לשמח את כולם. שולה, בכל שמחה משפחתית, הייתה וממשיכה להיות האישה הדומיננטית באירועים. שולה דחתה כל התקופה, כל מיני חיזורים למיניהם. הייתה כל כולה עסוקה בעבודתה במוסד הוד בנהריה. עד שפגשה את בחיר ליבה, סוסו, בגיל 30 החליטה להתחתן. ואז חיש מהרה נולד להם בן זכר, ושמו בישראל אלירן, הבכור שתמיד דואג ועוזר עד היום. לאחר כשנתיים, סוסו ושולה היו משועממים, הביאו לעולם את צריטוש, הממומלכת של הבית. ושוב חוזר חלילה, סוסו הרגיש משועמם בקיוסק בבן גוריון, ובהפסקת הצהריים עשה את צחי, ילד יפה תואר וחמוד, שחייו מלווה לידו. סוסו עבד ועזר מאוד בגידול הילדים ובהכנת האוכל. אפילו הקרוב שלו היה מספר אחד בעיר, ולא פספס אף יום הולדת. סוסו סיים את עבודתו בקיוסק והזכיר אותו, ואז היה לו את כל היום לחשוב על ילדה נוספת. ומיד נולדה להם זוהר, ילדה חמודה, ובזה נסגרה הבסטה. שולה הייתה ידועה בשכונה, ושהצילינדר בבית היה מקולקל. הדלת לא נסגרה מעולם. כל מי שהיה רעב ועובר על הדרך היה נכנס לשולחן של שולה, ממש ככה, לא להאמין. כל המשפחה הייתה עושה הפסקת צהריים אצל האישה המדהימה הזאת. אין ילד במשפחה שלא קורא לסבתא שולה. אייל, שמעון, אליקו, משאר ונמרוד. כיום שולה, סבתא אמיתית, מהבן צחי ואורנית, סבתא לטייל,
סבתא במשרה מלאה בבית, דואגת לכולם, נתינה ונתינה, זה הסוד שלה. ילדים גדולים, נכדים כבר,
מקווה שתראי, תזכי לראות עוד הרבה נכדים, הילדים שלך. מה אני אגיד לך, נשמה שלי? יש לך נשמה גדולה, את אישה גדולה מהחיים. אוהב אותך מאוד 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 מאוד. ורק בריאות מאחל לך ולכל משפחתך. אמן. רק בריאות, אוהבים אותך. אך. שולה, גם אני מצטרפת לברכות. קודם כל, את אישה שאלוהים עשה פעם אחת שבלונה כזו. מאחלת לך קודם כל בריאות, אושר, שתמשיכי להיות, לתת ולהעניק עד סוף חייך, עד 120. ותודה על כל מה שהיית בשבילנו. ומאחלים לך הרבה מזל טוב. יום הולדת, היום יום הולדת. שולה לוי, שבשנה החדשה, שנה שנת בריאות, אושר, חיים טובים. תזכה לראות נכדים, בנינים, תזכה לראות החתונה של אלירן לוי, ובעזרת השם שתתחדש על כל עם ישראל שנה טובה, ועל שולה לוי במיוחד. יום הולדת, היום יום הולדת! מזל טוב שיהיה לך אושר ואושר בריאות, הצלחה בחיים, שכל מה ששלחתי לשם, אוהבים אותך. אני מאחלת לך רק בריאות, אושר ואושר, ותמשיכי להיות ככה. יום הולדת, היום יום הולדת! יאללה, דבר. לשולה, הרבה מזל טוב. הגעת לגיל 60, בעזרת השם שיהיה לך הרבה בריאות, נחת מהילדים, הרבה נכדים, בריאות לסוסו בעזרת השם. והכי חשוב שאת תגדלי ותצליחי לגדל את הילדים שלך ואת הנכדים שלך בנחת, וכן ירבו לך הרבה נכדים ונכדות בעזרת השם בחתונה של אלירן, שזוהר תהיה בריאה בעזרת השם, ושרית תהיה בריאה, ושכל הבית הזה בעזרת השם יקבל ברכה ויצליח, ומפה נראה רק טוב עד גיל 120 בעזרת השם, שככה יעשו לך כל שנה יום הולדת כזאת מפוארת. מאחלים עתי, רומי, אדיר, מישר ודרור. היום הולדת! שולה, שיהיה לך המון בריאות ואושר, שתצליחי, שתחיי עד 120. מזל טוב, ביי! היום הולדת! מזל טוב לשולה, שתחיי עד 120, שכל המשפחה שלה יהיו בריאים, והמון אושר ואושר, וחיוך לכולם, שכולם ירגישו טוב, וביי! לדעתי שולה המיוחדת, את כל כך מיוחדת, שאם אני באתי ככה מהקאנטרי ולא דפקתי הופעה, אז בטוח שאת מאוד מאוד אישה מיוחדת, אימא טובה לילדים שלה, דודה מדהימה, אני מאחלת לך רק טוב, בריאות, אושר ואושר עד 120, תמשיכי להיות הדודה הכי טובה, האישה הכי נפלאה, הלב הכי רחב שיש לנו, את עמוד הטבח של המשפחה שלנו. ביי, מזל טוב. יום הולדת! שולה, מזל טוב. נעל בוק, איזה אוכל אכלתי אצלך שלא אכלתי בשום מקום. שתרגישי טוב, אושר, שיהיה לך בריאות במשפחה, שסוסו יהיה בריא, יקום על הרגליים וילך כמו שהיה. שרית תרברי, זוהר, וכולכם תהיו בריאים. ביי ביי, שולה. יום הולדת! מזל טוב! מזל טוב לשולה! מזל טוב! יום הולדת! יום הולדת! שפכי ירושלים את אדוני, הללי אלוהי עיר ציון. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהי עיר ציון.
פרחי שעריך כי חיזק, פרחי שעריך ברך, בנייך בקרבך ברך, בנייך בקרבך ברך, בנייך בקרבך. הללי, הללי, אלוהי עיר ציון. הללי, הללי, אלוהי עיר ציון. נשיקה חמה לך שולה אהובתי. שולה, אני מאחל לך שנה טובה ומזל טוב ושתהיי בריאה ותצליחי בחיים ותודה על הכבוד שאת עושה לנו ותהיי בריאה, הכל טוב. יום הולדת, היום יום הולדת. היי שולה, אנחנו רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב, הרבה אושר, הצלחה, שהשנה הזו בעזרת השם תהיה פוריה ומשגשגת, שבעזרת השם אלירה נתחתן לנו ויביא לך הרבה נכדים מקסימים, שסוסו ירגיש הרבה יותר טוב, שצחי יהיה מאושר, ששרית, שזוהר, שכולם יראו לך אור ונחת, אהבה ואושר, ושיהיה לך רק מתוק הדבש. אמן. ככה תברך אותה משהו נחמד. אני מברך את השם, ניתן לה כוח וסבלנות ובריאות והמון נכדים. זהו, המון הצלחה בחיים, שיהיה לה רק טוב, בעזרת השם. ברכה הכי אמיתית, שיהיה לה רק בריאות. אוהבים אותך מאוד, שולי. רק בריאות, רק בריאות. יום הולדת, היום יום הולדת. עכשיו. שולה, הרבה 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 בריאות, קודם כל לפני הכל ועד 120. והשנה הכי מאושרת לנו שאת יצאת בשלום מהניתוח, ושלא תחשבי לרגע על סיגריות, ושאלוהים ייתן לך סבלנות וכוח שתשכחי מהסיגריות כמו שאני שכחתי מהם, בחתונה של אלירן וזוהר בעזרת השם, והרבה בריאות לאחל לך עד 120, כן תזכי להמון שנים. תגיד לשולה מזל טוב. מזל טוב, שולה. תגיד לשולה מזל טוב. שולה, שולה. מזל טוב. מזל טוב, עליה. תגיד לה. שולה, מזל טוב. תגיד לה. מזל טוב. שולה, מזל טוב. מזל טוב. שולה. שולה. מזל טוב. לא, תן לה. שולה. לא, לא, לא. בסדר. שולה, מזל טוב. שולה, תגיד לשולה מזל טוב. לאמא יקרה, אני אוהבת אותך. מזל טוב. מה ועשרים. תודה על כל מה שאתה עושה בשבילי. אוהבת אותך. שרית, ביתך. שיקול. שכל שאלות ליבך התגשמו. תהיה לך פרנסה טובה, בריאות והצלחה. יום הולדת, היום יום הולדת. שלוש עכשיו. לשולה היקרה, המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, נחת מהילדים, מהנכדים. תודה על כל הרגעים שהיית שם בשבילנו, שידעת להעניק, לתמוך. מה עוד נותר לאחל לך? בעקבות מה שעברת, קודם כל, המון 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 בריאות. זהו, אושר, שתחייכי כל יום מחדש, שנזכה לראות אותך עד 120. יום הולדת, היום יום הולדת! שולה, חמתי היקרה, המון מזל טוב, בריאות ואושר, פרנסה וכל שתבקשי לו יהי. אני אוהבת אותך כל כך שאין לתאר. את חמה שחבל על הזמן. הרבה בריאות, זה מה שאת הכי צריכה עכשיו. וזהו, חיים מאושרים. יום הולדת, היום יום הולדת! אמא יקרה, אני מאחלת לך המון מזל טוב, אושר, בריאות,
הצלחה, אוהבים אותך מלא מלא. יום הולדת, היום יום הולדת. שוט, יש לך עכשיו היום יום הולדת. איך נעלמה עוד שנה? ספרי לי הכל, מה את אוהבת? קניתי לך גם שולה, המון המון מזל טוב. אוהבים אותך, אותו שם. אחלה ארוחת חג אצל שולה, את לא יודעת שאנחנו בחוץ מצטלמים. ואת נמצאת בבית בתירוץ לעשות כלים, בדיוק. היה קוסקוס סוף ואת מבינה על מה אנחנו מודים לך כל היום הולדת הזאת, על כל החגים ועל כל השבתות ועל כל האוכל הטעים. הרבה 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 מזל טוב, אוהבים אותך! יום הולדת, היום יום הולדת! לשולה, מזל טוב, עד 120, בריאות, עושר. תמשיכי להיות אישה מקסימה, נדיבה, עוזרת לכולם. מה עוד אני אאחל לאישה כזאת מקסימה, שאוהבת תמיד לארח, אוהבת שכולם יבואו אליה, אוהבת חגיגות, אוהבת חפלות. תמשיכי ליהנות מהנכדים שלך, נחת מהילדים. מיריקי שאוהבת אותך מאוד. יום הולדת, היום יום הולדת! לשולה יקרה, שיהיה לך מזל טוב, אושר ואושר, בריאות, הצלחה, שתמיד תכין לנו את הפריקסי הטעים שלך. ביי ביי. יום הולדת, היום יום הולדת. ללודה שולה יקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אני מאוד מתרגש. אני יכול להגיד רק במשפט אחד, שמי שלא מכיר אותך, ההפסד כולו שלו. את דבר מדהים, את בן אדם גדול. אני לא אשכח אותך כל חיי. אני פשוט מאוד מתרגש כרגע, כי עולה לי כל הזיכרונות של הילדות, של דודה שולה, כל דבר דודה שולה. אמא, את סבתא, את אמא. אנחנו כל כך אוהבים אותך, שאי אפשר לתאר את זה במילים. אני יכול לאחל לך רק בריאות, ועוד הפעם בריאות, כי זה מה שמגיע לך. את אישה נפלאה, את דודה יקרה, תודה שזכיתי לדודה כמוך. אני מאוד אוהב אותך, ואני מאחל לך את כל האושר והשמחה, שתהיה שמחה. זה הדבר הכי חשוב. הרבה שמחה שיהיה לך בלב, ושיהיה לך נחת מהילדים, ואני אוהב אותך. מזל טוב, דודה שולה. שלום לאמא היקרה, מצטער על הלבוש ועל הזיעה, אני אחרי השטיפה של המשאית. שיהיה לך מזל טוב, עד 120. המון אושר, בריאות, הצלחה, נחת, חיים שקטים. בעיקר ממך נחת, בעיקר ממך. ושלווים. תמשיכי להעסיק את קרן, לקחת אותה לפייסי בשעה 8 בערב. דרך החזרה גמורה. גברת שולה, את לא נותנת לי ללכת לצלם לך קלטת, זה לא יכול להיות ככה. אני מאחלת לך המון מזל טוב, נחת בחיים, בריאות, תשמרי על עצמך קודם כל, שיהיה לך המון המון מזל טוב, יום הולדת 60 בכל זאת, אני מקווה שהצלחנו להפתיע אותך, אני מאחלת לך את כל הטוב האפשרי והקיים, ואני אוהבת אותך מאוד. ואני חושב להפתיע אותך עם ברת, אולי גם ברת ייתן לך איזשהו ברכה. או תודי, נביא טיבן. שיהיה לך מזל טוב, אני אוהב אותך אמא. יום הולדת, היום יום הולדת. אחותי האהובה שולה, לא כל כך יודעת מאיפה להתחיל, מהחריצות שלך, רוח ההתנדבות שלך, טוב הלב שחוצה כל גבול, היכולת המדהימה שלך להתגבר על כל המכשול בחיים ולהמשיך לחייך. גידלת אותי, פשוטו כמשמעו. את לא רק אחות בשבילי, את חברה, את אימא. את כתף להישען עליה, והדלת שלך תמיד פתוחה עבורי. זה מדהים, יש לך שיהיו בריאים 4 ילדים משלך, נכדה מדהימה אחת, ועדיין הילדים שלי הם ילדייך, והנכדים שלי הם נכדייך. יש בך את כל היכולת המיוחדת להכיל את כולם, כל הזמן ולתת את ההרגשה כאילו רק הם קיימים בעולם. לא מזמן נזדקקתי לעזרתך,
שכבתי עם כאבי גב חזקים, ואת, כמו שרק את יודעת, באת ונתת את כולך. אין לי מילים להודות לך על הקרבה המיוחדת והאהבה. היום את חוגגת 60, ובאנו כולם כדי לאחל לך שתזכי לראות עוד המון נכדים, שיהיו לך תמיד הכוחות לתת ולהעניק. מאחלים לך בריאות, כי מי כמון יודע כמה זה חשוב. ובעיקר רוצים לאחל לך שתזכי לקבל חזרה, ולא רק מעט מכל מה שאת מעניקה לנו כל השנים האלו. אני אוהבת אותך, אהבת נפש, דבי אחותך. יום הולדת, היום יום הולדת. שולה אחותי היקרה, התכנסנו כאן היום בשבילך. הרמנו הפקה והכל לכבודך. הזמנו משפחה וחברים, הכנו קצת מתאמים, צילמנו ברכות למשפחה והקלטנו שיר לפנים. שמרנו על דיסקרטיות בשביל שתופתי, ולפעמים גם שיקרנו קצת. אל תקחי את זה אישי. פשוט רצינו לעשות לך משהו מיוחד, משהו שלא תראי אצל אף אחד, משהו מרגש, מלא בשמחה, וכן משהו אינטימי עם הסביבה הקרובה. משהו שיודע לך על הערכה, העזרה, הדאגה, התמיכה, על שמחת חייך שאותנו מזינה, על החיבוק, הנשיקה בכל עת וצרה, על זה שאת פה כל יום, שעה, שנייה, בקיצור, משהו ששומר לך, שיאמר לך בכמה מילים, עד כמה אותך אנחנו אוהבים, ולך תודה מוכרים. את בן אדם נפלא, מלא שמחת חיים ואהבה, אשת אשכולות, וכמובן יפה. מכורה לעבודת הבית ודואגת לסביבה מספיק, בשלנית מספר אחד, גם זה מספיק, את מאכילה אותנו בבישולייך הנהדרים, ודואגת שלעולם לא נשאר רעבים, וחס וחלילה גם לא רזים. כל זה כי את פשוט סבתא נהדרת, אחות נהדרת, אמא מקסימה ורעיה טובה, אוהבת ונאמנה. ולכן, על כל מה שאת ועל כל הענקה, אנו שולחים לך נשיקה אחת גדולה מכל המשפחה, שולה והאגדה. אני מתה עלייך, אחותך יפה. כנת לנו משענת
لي عليك نخمم ونغني ماما ديالي لحنينة ديالي انت دايما في بالي ماما ديالي لحنينة